פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם בשבת זו פרשת פנחס שנת תשע"ד אומרת התורה פנחס בן אלעזר בן אהרון הכהן השיב את חמתי מעל בני ישראל בקנו את קינתי בתוכם ולא חיליתי את בני ישראל בקינתי לכן אמור הנני נותן לו את בריתי שלום והייתה לו ולזרוע אחריו ברית כהונת עולם תחת אשר קינה לאלוקיו ויכפר על בני ישראל מה זה השכר שקיבל פנחס הנני נותן לו את בריתי שלום כותב האבן עזרא שזכה פנחס שכל הכהנים הגדולים היו מבניו של פנחס השכר שהוא קיבל שכל הכהנים הגדולים שהיו לעם ישראל ככל הנראה הכוונה לבית ראשון כולם היו מצאצאיו של פנחס הספורנו כותב הנני נותן לו את בריתי שלום ממלאך המוות הוא זכה לאריכות ימים מופלגת כותב כאן הספורנו כי הוא הרי חי כל ימי משכן שילה והוא חי גם עד ימי יפתח על פי החשבון הזה תוחלת החיים שלו הייתה למעלה מ-400 שנה ולבסוף אומר הספורנו הרי פנחס הוא אליהו ואם ככה הוא עדיין חי וקיים אז יש לך כאן את השכר של החיים שהוא זכה עצמו לאריכות ימים מופלגת שנמשכה על פני 400 שנה ועוד שבסוף חייו פנחס זה הוא אליהו ועדיין חי וקיים בעל הטורים כותב שהשכר שהוא קיבל היה בכך שהוא זה שיבוא ויבשר על בו הגאולה הוא יבוא ביחד עם מלך המשיח ולכן הוא אומר הוו של שלום קטועה כי פנחס הוא אליהו וכן בחמש מקומות בתנ״ך מופיע אליהו חסר וו כתוב אליה ובחמש מקומות בתנ״ך מופיע יעקב מלא עם וו כי יעקב לקח וו ערבון מאליהו למשכון עד שיבוא עם מלך המשיח ויגאל את בניו וזה מה שנאמר בפסוק שמופיע בסוף מלאכי הנה אנוכי שולח לכם את אליה הנביא לפני בו יום השם הגדול והנורא שאליהו הנביא הוא זה שיבוא לבשר לנו על הגאולה ולכן הוא אומר והוא מופיע השכר שהוא קיבל שהוא יהיה מבשר הגאולה אלה הדברים שכותב בעל הטורים כאן בפרשה שלנו אנחנו היינו רוצים לעמוד על נקודה אחת שרש"י עומד עליה בתחילת הפרשה מקורה מדברי מסכת סנהדרין בדף פ"ב עמוד ב' שואלת הגמרא מדוע התורה חוזרת ומייחסת את פנחס לאחר שהתורה כותבת את כל הייחוס שלו בפרשת השבוע שעבר בפרשת שבוע שעבר אומרת התורה וירא פנחס בן אלעזר בן אהרון הכהן ויקום מתוך העדה ויקח רומח בידו אז כתוב לך שפנחס האבא שלו קוראים לו אלעזר ולסבא שלו קוראים אהרון אז כולנו יודעים שאהרון הוא הסבא שלו בשביל מה התורה צריכה לחזור על זה עוד פעם פנחס בן אלעזר בן אהרון הכהן השיב את חמתי מעל בני ישראל אם היית כותב פנחס השיב את חמתי מעל בני ישראל כולנו יודעים שהכוונה לפנחס בן אלעזר בן אהרון הכהן מהשבוע שעבר לא הייתה בעיה לזכור שהכוונה לפנחס שהציל את עם ישראל מכליה לשמה התורה חוזרת ומייחסת אותו פעם נוספת אל אהרון הכהן שאלה של הגמרא עונה הגמרא לפי שהיו השבטים מבזים אותו השבטים היו מבזים את פנחס על המעשה שלו והיו אומרים הראיתם בן פוטי זה שפיתם אבי אמו עגלים לעבודה זרה והרג נשיא שבט מישראל לפיכך בא הכתוב ויחסו אחר אהרון אנשים היו מבזים את פנחס אומרים ראית אותו? הוא שייך ליתרו שפיתם עגלים לעבודה זרה הוא נהיה לי פתאום קנאי אז היו מבזים אותו לכן באה התורה ומייחסת אותו לא אל יתרו אלא מייחסת אותו אל אהרון הכהן המקור של הדברים כידוע לכולם זה פסוק שמופיע בפרשת וארא שאלעזר לקח לו מבנות פוטיאל לאישה והגמרא במסכת סוטה דנה מי זה בנות פוטיאל למה הכוונה יש אומרים
מצאצאיו של יתרו שפיתם עגלים לעבודה זרה, ויש אומרים מצאצאי יוסף שפיתפת ביצרו. הגמרא מביאה שתי דעות. אז אנשים היו מבזים אותו ואומרים, הנה ראה בן פוטי זה שפיתם אבי אמו עגלים לעבודה זרה. השאלה המתבקשת היא, ואחרי שהכתוב מייחס אותו לארון הכהן, אז מה, נגמרו האנשים שבאו וטענו שהוא בן פוטי זה שפיתם אבי אמו עגלים לעבודה זרה, השתיק את כל הטענות של עם ישראל? אז על כך יש כמה וכמה תשובות, והתשובה הראשונה, נאמר דבר ראשון את הכלי יקר. הכלי יקר אומר שבעצם היה לפנחס מספיק מניעים לא לעשות את המעשה הזה. אם פנחס היה חושב מה אמור להיות לו אחרי המעשה הזה, הוא היה נמנע מביצוע המעשה. למה? אומר הכלי יקר, לפי שליצני הדור היו תוקפים אותו, א', בגלל שהוא שייך ליתרו, זה דבר אחד, וב', לא רק בגלל שהוא שייך ליתרו, גם בגלל שהוא שייך לאהרון הכהן. אומר הכלי יקר, הכל לרבות הנקת, כי אף על פי שהיה בן אלעזר, אשר לקח לו מבנות פוטיאל מזרע יתרו שפיתם עגלים לעבודה זרה, והיה למנוע את עצמו ממעשה זה, פן יאמרו לו ליצני הדור, בת יתרו מיתיר לאביך, ואתה מקנה על המדיינית? וכן אבי אביך, הכוונה לאהרון הכהן, וכן אבי אביך, הכוונה ליתרו, פיתם עגלים לעבודה זרה, ואיך אתה מקנה על העבודה זרה? והיה בן אהרון הכהן, ויאמרו לו ליצני הדור, אבי אביך פיתם עגלים לעבודה זרה, ואהרון הכהן עשה את העגל. כל מעשה שהיה עושה פנחס, היו תוקפים אותו, בין אם הצד של בנות פוטיאל, שזה מצד האמא שלו, וגם מהצד של סבא שלו היו תוקפים אותו, בגלל זה שאהרון הכהן עשה את העגל. אומר לנו הכלי יקר לרבות הנקת, אף על פי שבכל מקום יכל לקבל התקפות, מכל האנשים שהיו ליצני הדור היו תוקפים אותו, לא נמנע פנחס מלעשות את המעשה הזה, והוא עשה אותו ללא פחד וללא מורא, ולכן התורה מייחסת אותו. פנחס בן אלעזר בן אהרון הכהן השיב את חמתי מעל בני ישראל. רעיון נוסף מופיע בספר דודאי ראובן, בתוספת דברי הכתב סופר, וביחד יש תירוץ נוסף לעניין הזה. כותב הגאון רב ראובן כץ, בכל מעשה שבן אדם עושה, ובעיקר מנהיג, תמיד יהיו כאלה שיראו את הדברים לחובה, ויהיו כאלה שיראו את הדברים לזכות. וכל אחד ואחד אפשר לראות את הדברים לחובה ולזכות. במעשה הריגת זמרי, כותב הרב כץ בספר שלו, נחלקו הדעות בעם ישראל. חלק אמרו שהמעשה הזה היה קנאות אמיתי, היה צריך לעשות את זה, והקנאות הייתה לשם שמיים. וחלק אמרו שהמעשה הזה, אמרו לו, המעשה הזה שלא לשם שמיים. הוא יונק עוד מיתרו, זה המעשה שלו. אומר הספר דודאי ראובן, אלה שטענו כנגדם ואמרו שלא היה ראוי לעשות את זה, אמרו שעד רבה, לכאורה, אם הוא נכד של אהרון הכהן, אהרון הכהן לא היה עושה מעשה כזה. למה? לפי שאהרון היה אוהב שלום ורודף שלום. אם ככה מוכרח להיות שאם הוא עשה מעשה כזה, זה לא בא מזה שהוא נכד של אהרון. זה בא בגלל שהוא נכד של יתרו שפיתם עגלים לעבודה זרה. לכן בא כתוב ואומר, לא, הוא עשה את זה בגלל שהוא היה נכד של אהרון. מה הפשט שהוא עשה את זה בגלל שהוא היה נכד של אהרון? כי לכאורה זה סותר את מעשיו של אהרון הכהן. כי אהרון הכהן, אומר את המשנה באבות, היה אוהב שלום ורודף שלום. אוהב את הבריות ומקרבן לתורה. איך מסתדר המעשה שאתה עשית עם מידותיו של אהרון הכהן שהיה אוהב שלום ורודף שלום? התשובה לכך היא פשוטה, היא כתובה בדברי הכתב סופר. אומר הכתב סופר, אנחנו מבינים מפשוטם של דברים במשנה, שאהרון הכהן היה אוהב שלום ורודף שלום. הוא אהב לעשות שלום בין אנשים, וכשהוא ראה אנשים שאינם עושים שלום ביניהם, אז הוא היה רודף אחריהם ומקרב אותם כדי לעשות שלום. אלה פשוטם של דברים. אומר הכתב סופר, אהרון הכהן היה אוהב שלום ורודף את השלום. כשהוא ראה אנשים שעצם ההידבקות ביניהם ועצם החיבור ביניהם הוא סכנה לעולם, לפי שהם אנשים רשעים, וכמו שכינוס של צדיקים טוב להם וטוב לעולם, כינוס של רשעים רע להם ורע לעולם, באותו זמן כשאהרון הכהן היה רואה שאנשים מתאחדים מתוך רוע, היה דואג לרדוף את השלום, לא לרדוף אחריהם לעשות שלום. היה דואג לרדוף את השלום ביניהם ולפרק את האחדות שבהם. זה מידתו של אהרון.
אהרון הכהן היה לו שילוב, מצד אחד הוא רץ לעשות שלום בין אנשים, אבל כשהוא ראה שלום בין רשעים, שם הוא רדף את השלום כדי שלא יהיה שלום ביניהם. אם ככה, אומר הכתב סופר, זה מה שכתוב כאן. פנחס בן אלעזר בן אהרון הכהן, המעשה שהוא עשה יונק לא מיתרו, הוא יונק מאהרון הכהן. שאהרון הכהן היה רודף, אם היה כינוס לרשעים, היה רודף שלא יהיה שלום. בהריגת זמרי בן סלו וכוסבי בצור, הוא רדף את זמרי בן סלו, זה מראה שהוא דבק במידתו של אהרון שהיה רודף את השלום במקום שזה כינוס של רשעים. אלה הדברים שאומר הרב ראובן כץ בספר שלו דודאי ראובן. אנחנו רוצים ללכת בקו אחר לגמרי וללמוד מהנושא בפרשת השבוע יסוד. והיסוד הזה הוא יסוד שמלווה את כל הפרשיות האחרונות שלמדנו בשבתות האחרונות. הוא ילווה אותנו גם בשבת הבאה. הוא נושא שעובר כחוט השני, תכף אנחנו נראה, בכל התורה כולה. אנחנו לא יכולים להקיף בשיעור אחד את כל התורה כולה, אבל נקיף זהר פה וזהר שם מכמה וכמות בתורה את היסוד, ונעשה בעזרת השם על פי זה להסביר פסוק אחד בענייני הקורבנות, כמו שנאמר בקורבן התמיד, עולה תמיד העשויה בהר סיני, וכל אחד שואל את עצמו איזה עולה של תמיד הייתה עשויה בהר סיני, איך הגיע פה הר סיני לקורבן התמיד. אבל בסיום השיעור, כשנראה איך כל הדברים מתחברים בפאזל אחד, אז נבין איך עולת התמיד מתחברת להיות לנו להר סיני. בוא נתחיל דבר דבור על אופניו. מזה שאתה רואה שכל האנשים חיפשו לדעת מה הסיבה שהרג פנחס את זמרי בן סלו, אחד אמר זה יונק מיתרו, השני אמר זה יונק מהארון, ובא כתוב וייחס אותו אחר הארון, למד את הכלל שבכל מעשה ומעשה שנעשה תמיד מחפשים את המקור אצל ההורים. זה הכלל, בכל מעשה תחפש מה הקשר אל ההורים. פירוש הדבר, זה בא ללמד אותנו שיוזמה שבן אדם יוזם, היוזמה הזאת לא באה לו לבד, היא באה לו אלא אם כן הוא ינק אותה מההורים, ואם הוא לא ינק אותה מההורים צריך לחפש מאיפה זה בא. אז בכל מעשה ומעשה אתה הולך אחורנית עד אברהם אבינו, ואם אתה מוצא אותה אצל אברהם אבינו, משם אתה מתחיל לבדוק מאיפה המעשה הזה יונק. אני אתחיל לא מפרשת השבוע, אני אתחיל דווקא מפרשת קורח, וממנו בעזרת השם נוכל להבין את הדברים. בפרשת קורח מופיע, ויקח קורח בן יצהר בן קהת בן לוי. שואלים חז"ל, ולמה לא מופיע שמו של יעקב אבינו? הרי אם כולם כתוב, אם הוא בן לוי, כולם יודעים שהוא גם בן יעקב. למה לא מופיע שמו של יעקב אבינו? התשובה היא, כי יעקב אבינו ביקש בקשה, בקהלם אל תחת כבודי. אני מבקש לך ריבונו של עולם, כשיקהלו על משה רבינו, אל תזכיר את השם שלי שם. מה אתה חושב, שאם לא תזכיר את השם שלך שם, אז אתה לא סבא שלו? מה אתה חושב? הוא אומר, אני מבקש, אל תזכיר שם את השם שלי. ואם לא תזכיר את השם, אז לא יודעים שלוי הוא הבן של יעקב אבינו? לשמה הוא מנסה למנוע את המידע הזה, תדע לך. הוא ויקח קורח, בן יצהר, בן קהת, בן לוי. זה לא שייך אליי. אבל כולם יודעים שלוי הוא הבן של יעקב אבינו. ממה אתה בדיוק מנסה לברוח שיעקב אבינו מבקש, אל תזכיר אותי במחלוקת הזו? כדי להבין את יסודם של דברים, נסביר את הדברים כפשוטה ממש. אמר יעקב אבינו, כל מעשה שעושה אדם, זה חייב להיות חיבור אל ההורים שלו. כשאתה רואה תופעה שבא אדם לחלוק על גדול הדור, קורח הולך לחלוק על משה רבינו, אומר יעקב אבינו, זה לא בא ממני. אני מעולם לא חלקתי על יצחק אבינו, ומעולם לא חלקתי על אברהם אבינו. אין לי שום קשר למחלוקת על גדולי ישראל. אם ככה, אם לי אין קשר למחלוקת על גדולי ישראל, לא יכול להיות שקורח ינק את המידה הזאת ממני. ולכן הוא אומר, כולם יודעים שלוי הוא הבן של יעקב אבינו. אבל אם אתה רואה מידה כזאת, שמסוגל קורח לבוא לחלוק על משה רבינו, סימן שהוא קיבל איזה גן, או מאברהם, או מיצחק, או מיעקב. אני לא קשור מזה. אם אני לא קשור, אז אל תזכיר אותי שם. אז מי התחיל בזה? מי שהתחיל בזה אומר יעקב אבינו זה לוי, אני לא קשור לעניין. איפה לוי התחיל עם זה? אומרים חז"ל בשכם, שם התחיל עם זה לוי. בשעה שהולך
הולכים שמעון ביחד עם לוי והורגים את כל תושבי שכם, למרות שאבא שלהם נמצא שם. נמצא שם יעקב אבינו. תשאל את יעקב, לעשות את הפעולה הזאת, לא לעשות את הפעולה הזאת, תשאל. הוא לא שואל שום דבר. הולך ועושה, קמים הם שניהם, מציעים להם את הצהל, עמול את עצמם, הם מלאים את עצמם, ובאותו יום, והיא ביום השלישי ביותם כואבים, באים שמעון ולוי אחרי דינה, ומחסלים את כל תושבי שכם. רבותיי, יש לכם אבא, יש כאן גדול הדור, תשאלו, הם לא שואלים. נגמר את הפעולה, הם חוזרים בחזרה, אומר להם יעקב, אחרתם אותי, להבישני ביושב הארץ. יוצא שלוי בא למרוד על דעתו של אבא שלו. לוי ושמעון הם שני אלה שמרדו באבא שלהם. אומר יעקב אבינו, המרידה הזאת לא שייכת אליי. אל תזכיר אותי בכל הפעולה הזאת, כי אני מעולם לא חלקתי על אבא שלי. ולכן, האזכור שלו מוכיח שהוא לא נמצא בעניין הזה. כי בכל מעשה ומעשה מחפשים חז"ל, מאיפה יונק העניין? מאיפה יונק המעשה הזה? מאיכן נובע המעשה הזה? רבותיי, בואו נראה עוד נקודה אחת בפרשה, לפני שניכנס יותר לעומק. בפרשת השבוע אומרת התורה, פרק כ"ז פסוק א', ותקרבנה בנות צלופחד, בן חפר, בן גלעד, בן מחיר, בן מנשה, למשפחות מנשה בן יוסף. מי הם הבנות? ואלה שמות בנותיו, מחלה, נועה וחוגלה ומלכה ותרצה. ותעמודנה לפני משה ולפני אלעזר הכהן ולפני הנשיאים וכל העדה פתח אוהל מועד לאמור. אבינו מת במדבר והוא לא היה בתוך העדה הנועדים על השם בעדת קורח, כי בחטאו מת ובנים לא היו לו. למה ייגרע השם אבינו מתוך משפחתו? כי אין לו בן, תנה לנו אחוזה בתוך אחרי אבינו. הן מבקשות נחלה בארץ ישראל, הבנות של צלופחד. בא רש"י במקום ושואל שאלה, ותקרבנה בנות צלופחד, בן חפר, בן גלעד, בן מחיר, בן מנשה. מי זה מנשה? מי חשבת? איזה מנשה? ודאי שהמנשה הוא הבן של יוסף. אז למה התורה צריכה לכתוב למשפחות מנשה בן יוסף? בשביל מה התורה צריכה להגיד לך? אם הוא מנשה, כולנו יודעים שמנשה הוא הבן של יוסף. היו לו שתי ילדים, מנשה ואפרים. אם כתוב בן מנשה, הכוונה למנשה בן יוסף. אז למה התורה חוזרת ואומרת למשפחות מנשה בן יוסף? ולמה נאמר? והלא כבר נאמר בן מנשה, אלא לומר לך, יוסף חיבב את הארץ, שנאמר ועליתם את עצמותיי מזה איתכם, ובנותיו חיבבו את הארץ, שנאמר תנה לנו אחוזה. אומר כאן רש"י, אתה יודע מאיפה בא להם חיבת הארץ? חיבת הארץ מגיע מהסבא יוסף. בשעה שהשבטים היו במצרים, אף אחד לא ביקש להיקבר בארץ ישראל. לא ראובן ולא שמעון ולא לוי ולא יהודה ולא יששכר ולא זבולון. אף אחד לא ביקש. היחיד שביקש תביא אותי לקבורה בארץ ישראל היה יוסף. כשכבר העלו את יוסף, כבר העלו גם את העצמות של כולם. מי היוזם שלא להישאר קבור שמה? יעקבינו אמר, תעלו אותי לקבורה בארץ ישראל, אני לא רוצה להיות קבור במצרים. יוסף אמר, תעלו את העצמות שלי, מלמד אותך את החיבה של יוסף לארץ ישראל. אם יוסף מחבב את ארץ ישראל, הבנות שלו גם הן מחבבות את ישראל, מבקשות נחלה בארץ ישראל, ללמד אותך שהן מחבבות את הארץ. בא המדרש בילקוט שמעוני ושואל שאלה עצומה, מי אמר לך שהן מחבבות את הארץ? אולי מחבבות נדל"ן? מי אמר לך שהן מחבבות את הארץ? הם שמעו שהם מחלקים בארץ וכל משפחה מקבלת 30 דונם. אמרו, למה לא לקבל 30 דונם? מי אמר לך שהן מחבבות את הארץ? אולי מחבבות נדל"ן? אם יציעו להם 30 דונם באשקלון לעומת 2 דונם במנהטן, יגידו לך, אדוני, תן במנהטן 2 דונם ב-47 סטריט, יותר טוב מ-30 דונם באשקלון. מי אמר לך שהן מחבבות את הארץ? אולי מחבבות נדל"ן? שואל המדרש. מאיפה אתה לוקח שהחיבה שלהם חיבה של ארץ ישראל? אמר רב נתן, יפה כוח הנשים מכוח האנשים. הכוח של נשות ישראל יותר חזק מהכוח של הגברים. למה? לפי שהגברים אמרו, ניתנה ראש ונשובה מצרימה, והנשים אומרות, נא לנו אחוזה. הנשים אומרות, אנחנו רוצים אחוזה בארץ ישראל. מה הגברים אומרים? הגברים אומרים שהם רוצים לחזור בחזרה למצרים. אומר המדרש, ובאיזה שעה עמדו בנות צלופחד לפני משה? בשעה שאמרו ישראל, ניתנה ראש, לאחר שהמרגלים באו והוציאו דיבה על הארץ, אמר להם משה, ישראל מבקשים לחזור למצרים, ואתן המבקשות נחלה בארץ? אמרו, יודות אנו
שסוף כל ישראל להחזיק בארץ, שנאמר עת לעשות לשם הפרו תורתך. אל תקורא הפרו תורתך עת לעשות לשם, אל תקרי, אומר המדרש, אל תקורא כן, אלא הפרו תורתך עת לעשות לשם. וכן הלל אומר, בשעת המפזרים כנס את הרגל, ובלט, ובאתר דלת קפיץ קני מיני, ובאתר דלת גוברין השתדל להיות כבר. אומר המדרש, לא הבקשה שביקשו נחלה בארץ ישראל מוכיחה על חיבתן לארץ. זה יכול להיות שמחבבות נדלן. מה הראיה שמחבבות את הארץ? העיתוי. מה העיתוי? אומר המדרש, בשעה שעם ישראל אומר, אנחנו רוצים לחזור בחזרה למצרים, הם אומרים שיחזרו למצרים, אנחנו רוצים ארץ ישראל. זה מוכיח את חיבתן לארץ ישראל. רבותיי, בא זית רענן, איילקו שימוני, ושואל שאלה עצומה. איך יכול להיות, הוא אומר, מתי אמרו ניתנה ראש ונשוב במצרימה? כשהמרגלים חזרו בתשעה באב. הם אמרו, עם ישראל אין סיכוי להיכנס לארץ, אנשים שם מפלצות, אי אפשר לכבוש את הארץ הזאת, והתנו את כולם בלילה הזה, כולם בחו, אומר הקדוש ברוך הוא, כל מי שבחה בלילה הזה, כולם ייתמו במדבר הזה ושם ימותו, אף אחד לא ייכנס. חוץ מכלב בן יפונה ויהושע בן נון, אף אחד לא ייכנס. אומרים האנשים, ניתנה ראש ונשוב המצרימה, בוא נחזור בחזרה למצרים. שואל הזית רענן, עכשיו? אחרי שהקדוש ברוך הוא אמר, יום לשנה תיסעו את תנועתי, 40 שנה תישארו להישאר במדבר, פתאום באות הבנות של, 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 של צלופחד, אומרים, משה, עוד 40 שנה נכנסים, תעשה טובה, תן לנו נחלה. מה אתם מגישים בקשה שיהיה אקטואלי בעוד 40 שנה? שמענו חודש לפני, חודשיים לפני, חצי שנה לפני, שנה לפני, 40 שנה לפני, מגישים בקשה מה יהיה עוד 40 שנה. זה נראה דבר לא מתקבל על הדעת, כך אומר הזית רענן. אני רוצה לספר לכם סיפור, מילתא דבדיחותא. באחד השבע ברכות של הבת שלי, דיבר יהודי שעוסק בענייני שלום בית. זה המקצוע שלו, אומר שהמצב היום קשה. ברוך השם זוגות מסתדרים טוב מאוד, אין כמעט מריבות. אז אין לו פרנסה, אז הוא ממילא הולך לדבר בכל מיני מקומות של שבע ברכות. אומר, פעם, אומר לו, היה לו זמן, מהבוקר עד היום, ברוך השם, הדור הזה הוא דור מחונך יותר, אין כבר כמעט בעיות. אומר, הוא רוצה לספר אפיזודה שהייתה לו לפני כמה שנים, הוא אומר, תשמעו על מה יש מחלוקת בין בני זוג. אז הוא אומר, שהוא היה באיזה חתונה, ומאוד שמח בחתונה הזאת, כעבור 10 ימים, הוא אומר, דופקת אצלו בבית, הקלה, חלף אולי 10 ימים או שבועיים מהחתונה, דופקת הקלה בדלת 3:30 אחרי צהריים ביחד עם אבא שלה, והיא אומרת לו, כבוד הרב, אתה עושה שלום בית, אני רוצה היום גט עד השקיעה. עד השקיעה, אומרת, 3:30, 7:50 שקיעה, עד השקיעה אני רוצה גט. מה קרה לך? מה הבעילות הזאת? מה קרה? מתקפת טרור? מה קרה? אומר, לא, החתן לא דתי. לא דתי. מה קרה עכשיו? ב3:10 הוא נהיה לא דתי, מה היה ב1:30? אומר לו, זה התחיל ב1:30, רק עכשיו אני השתחררתי מהבית ובאתי לך. מה קרה ב1:30? הכנתי לו בקר לצהריים. הוא אמר שאוהב בקר, סטייק בקר, הכנתי לו סטייק בקר עם צ'יפס מלפון חמוץ. מיד אחרי החתונה, הלכתי לכל הקפואים, קניתי סטייק, הכנתי לו את זה בתנור דליקטס. הוא נהנה, אומר, מה זה נהנה? יוצא מן הכלל. אכל את הכל, אכל את הצ'יפס ברך בורא נפשות, ולפני שהוא הולך לנוח, הוא אומר לי, תשמעי, אני מבקש ממך שתכיני לי כוס קפה עם חלב. שאלתי, איזה חלב? חלב סויה? אמרתי לה, לא קניתי סויה. אומר, איזה סויה? אני רוצה חלב מהפרה, איזה סויה בראש שלך? חלב מתנובה. אמרתי לו, חלב מתנובה זה בוסו בחולוב, מה קרה לך? אומר, אני יודע ואני רוצה בשר, אחרי בשר קפה עם חלב. הוא הלך לנוח ואני ברחתי מהבית. רצתי לאבא שלי, אמרתי, שמע, אבא הוא לא דתי. אכל בשר ומבקש קפה עם חלב. הוא לא דתי, אני לא רוצה לחיות עם מישהו שהוא לא דתי. לא עם זה התחתנתי. טוב, הוא אומר הרב, עושה השלום בית, הוא אומר, שמע, צריך לשמוע גם את הצד השני. בוא נשמע גם אותו. הוא הולך, איפה הוא נמצא? הוא אומר, נמצא בישיבה. הלך לישיבה שלו, גומרים את הסדר ב7, מנחה 7:20, מחכה לו בפתח הישיבה, הוא יוצא עוד עם עניבה, הוא עוד חתן טרי, בתוך 30 יום.
הוא ניגש אליו, אומר, מה זה טוב, מה זה טוב? אתה החתן? אומר, כן, כן, ברוך השם. איך היה ארוחת צהריים? ארוחת צהריים? משהו מיוחד היה. מה אשתך הכינה לך? אומר, סטייק, אומר, מה שאני אוהב, סטייק עם צ'יפס. יוצא מן הכלל, ביקשת משהו לשתות אחרי זה? אומר, כן. למה, מאיפה אתה יודע? סתם אומר, אני מתעניין, אני מדריך חתנים, אני עושה שלום בית. הוא אומר, כן, ביקשתי לשתות קפה עם חלב. חלב? קפה אחרי סטייק? בטח סויה. הוא אומר, מה פתאום סויה? חלב של תנובה, מהפרה. אחרי הבשר, אומר, כן, אחרי הבשר. הוא אומר, תגיד, אתה לא יודע שיש איסור בוסר וחולו? הוא אומר, אני יודע. אתה יודע, ואף על פי כן, אומר, כן. מה זה אומר? אני נשוי איתה כבר שבועיים, הוא אומר, רבלה. מעולם לא הגשתי בקשה והיא נסעה את זה מיד. כל דבר לקח 6 שעות. אז הוא אומר, אז ידעתי, אומר, אני מגיש בקשה. זה מגיע אחרי 6 שעות, אז אין שום בעיה של בוסר בחולו. בקיצור, למה הבאתי את זה? אומר הזית רענן, בקשה 6 שעות קודם אני מבין. בקשה יום קודם אני מבין. חודש קודם, חצי שנה. 40 יום לפני שנכנסים בני ישראל לארץ ישראל, באות לא תלוף חד ואומרים, אנחנו רוצות נחלה בארץ ישראל. 40 שנה לפני זה. אומר הזית רענן, יראה לי שלא לזה מתכוון המדרש. המדרש יש לו פשט אחר לגמרי, מתי הם ביקשו. בוא תראה מה רש"י אומר. רש"י בפרשת השבוע שואל, כמה וכמה משפחות מעם ישראל נעלמו בספירה של פרשת פנחס. פרשת פנחס מונים את בני ישראל, וכמה משפחות מבני ישראל חסרות כאן, לא נמצאות כאן. שואל רש"י, איפה הם? הוא אומר רש"י, ומצאתי בירושלמי, שכשמת אהרון הסתלקו ענני הכבוד, וראו באו הכנענים להילחם בישראל, ונתנו ישראל לב לחזור למצרים, וחזרו לאחוריהם 8 מסעות, מהורהר למוסרה, שנאמר, ובני ישראל נסעו מבארות בני יעקן מוסרה, שם מת אהרון. והלא בהור ההר מת, וממוסרה עד הור ההר 8 מסעות יש למפרע, אלא שחזרו לאחוריהם, אומר רש"י, ורדפו בני לוי אחריהם להחזירם, והרגו מהם 7 משפחות, ומבני לוי נפלו 4 משפחות. 11 משפחות מעם ישראל נפלו במלחמה בין אחים, בין בני לוי לשאר השבטים שרצו לחזור בחזרה למצרים, וחזרו 8 מסעות אחורנית. אומר הזית רענן, בשעה שעם ישראל חזר אחורנית 8 מסעות, ורצו לחזור בחזרה למצרים, עכשיו הגיעו הבנות של צלופחד. עכשיו 9 חודשים, 8 חודשים לפני שנכנסים לארץ ישראל. הם באו למשה רבינו ואמרו, משה, אלה רוצים לחזור למצרים, אנחנו רוצים לקבל נחלה בארץ ישראל. אמר להם משה, אלה אומרים, ניתנה ראש ונשוב המצרימה, הם רוצים לחזור? אמרו, כן, יודעות אנו שבסוף ייכנסו לארץ ישראל. עת לעשות להשם, הפרו תורתך. אמרו הבנות, הפרו תורתך, עת לעשות להשם. זה הזמן לבוא ולבקש ולחמד ולרצות את ארץ ישראל. כשהם רוצים לחזור בחזרה למצרים בגלל מלחמת הכנעני, זאת הסיבה שלנו, אדרבה, ללכת לארץ ישראל ולהיכנס לארץ ישראל. אלה דברי הזית רענן. רבותיי, אם כך נמצאנו למדים, שברגע שיוסף מחבב את הארץ, ברגע שיוסף יש לו את החיבה לארץ ישראל, והוא רוצה להיקבר בארץ ישראל, הוא מנחיל את הרצון לארץ ישראל לצאצאים שלו. ולכן לא פלא שהנכדים, הנכדות שלו, בנות צלופחד, צלופחד רוצות נחלה בארץ ישראל. רבותיי, בואו נראה עוד נקודה אחת. פרשת שבוע הבא, פרק למד ב', אומרת התורה. באים בני גד ובני ראובן, ומבקשים נחלה בעבר הירדן. ומקנה רב, היה לבני ראובן ולבני גד עצום מאוד. ויראו את ארץ יזר ואת ארץ גלעד, והנה המקום מקום מקנה. ויבואו בני גד ובני ראובן ויאמרו אל משה ולאלעזר הכהן. ולשיאי העדה לאמור, עטרות ודיבון ויזר ונמרה וחשבון ואלעלה וסבם ובנבום ואון. הארץ אשר הכה השם לפני עדת ישראל ארץ מקנה היא, ולעבדיך מקנה. ויאמרו, אם מצאנו חן בעיניך, יותן את הארץ הזאת לעבדיך לאחוזה. אל תעבירנו את הירדן. מבקשים בני גד ובני ראובן שלא יעבירו אותם את הירדן. רבותיי, מה זאת הבקשה הזאת? הם עדיין לא היו בארץ ישראל, הם לא יודעים אם יש שם מרעה או אין שם מרעה. אולי יש בארץ ישראל מספיק מרעה? רבותיי, תראו כמה שטחים פתוחים יש כאן בארץ הזאת. בן פורת יוסף, הכל נופל בשטחים פתוחים. אין פה שום דבר שנופל על שום דבר, הכל פתוח פה. בן פורת יוסף, תראו כמה מקום יש פה.
נו, אז אתה יכול, חסר לך מקום איפה ללכת להרוס את הצון? דבר ראשון, הם לא נכנסים לארץ, יש לנו הרבה צון. נו, אז מה, כנסו לארץ ישראל, לא חסר מקומות איפה להציב את הצון? בני גד ובני ראובן יש להם מקנה והם רוצים להישאר בעבר הירדן. באים חז"ל ומגלים לנו, רבותיי, צריך להפריד את הבקשה. בני גד זה בקשה אחת, בני ראובן זה בקשה אחרת. בני גד רצו נחלה בעבר הירדן, למה? משום שהם רצו להיות ליד קברו של משה רבנו. כמו שנאמר בפרשת וזאת הברכה, כי שם חלקת מחוקק ספון. משה רבנו קבור בנחלתו של גד. אז לא נעים לבוא למשה רבינו להגיד, משה, אנחנו רוצים נחלה בעבר הירדן. למה? כי אתה קבור שם, אנחנו רוצים להיות ליד הקבר שלך. זה לא נעים לבוא לבן אדם להגיד לו, שמע, אני רוצה לגור מול הקבר שלך. אז מה הם באים ואומרים לו? אנחנו, יש לנו הרבה צון. למה יישא? אומרת התורה. הם רצו להיות סמוכים לקברו של משה רבינו, לכן הם ביקשו נחלה בעבר הירדן. למה? אומרים המפרשים, הם היו מחוברים למשה רבינו בצורה מיוחדת. למה? כי היה אחד השבטים שלא אכלו שום אוכל, חוץ ממן, היה שבט גד. למה? כי המן בא בזכותו של משה רבינו, ואם המן בא בזכותו של משה רבינו, אז הם רצו להיות דבוקים במשה רבינו. לכן הם לא אכלו שום דבר, חוץ ממן, כך אומרים המפרשים. בני ראובן היה להם צון לרוב. לבני ראובן היה צון לרוב, הם מבקשים נחלה בעבר הירדן, למה? אומרים חז"ל, חנוך לנער על פי דרכו, גם כי יסכין לא יסור ממנה. אומרים חז"ל, בוא ותראה, ראובן בשעה שהיה ילד, אומרת התורה, וילך ראובן בימי קציר חיטים וימצא דודאים בשדה. פרשת ויצא, אומרת הגמרא בסנהדרין דף צדיק ט', מנשה היה דורש בתורה דרשות של דופי. מנשה אמר, ריבונו של עולם, תסביר לי, בשביל מה התורה כותבת לך שוילך ראובן בימי קציר חיטים? מה זה משנה לך? אם זה היה במקציר חיטים, זה היה במסיק זיתים, או זה היה בבציר ענבים, או כתיף בננות. למה זה בדיוק משנה לך? אתה רוצה לספר שראובן מצא דודאים והביא את זה לאמא שלו. בשביל מה התורה כותבת, וילך ראובן במקציר חיטים, וימצא דודאים בשדה? אומרת הגמרא, הוא דרש דרשות של דופי, אבל מה התשובה באמת? אומרת הגמרא, ללמדך, שצדיקים אינם פושטים ידם בגזל. ילד בן 5, היה חדור בזהירות בעניין של גזל, הכל הפקר. כבר קצרו את כל התבועה, התבועה כבר עלה כשיחה ופאה, גם לקחו אותה. ראובן יכול לקחת שיבולים להביא לאמא שלו. הוא לא נכנס לשום שדה אפילו שהוא הפקר. מה הוא לוקח מדודאים? דודאים שכל השנה הפקר, אף אחד לא נוגע בהם. את זה הוא מביא לאמא שלו. ללמדך עד כמה ראובן בן 5 היה חדור בזהירות מן הגזל. מתי? אצל ראובן בן 5. אתם יודעים עד כמה שנים זה השפיע, אומרים חז"ל. 300 שנה מאז אותו מעשה. בא ראובן ואומר, אני לא רוצה נחלה בארץ ישראל. למה? אסור לגדל בהמה דקה בארץ ישראל, אומרים חז"ל. אמר ראובן, אם אנחנו ניכנס לארץ ישראל, בהמותינו משחיתות את הזרעים ואת האילנות של אחרים, ואנו מתחייבים ונקראים גזלנים, לכך אמרו, יוטל לנו את הארץ הזאת, אל תעבירנו את הירדן. מעשה של הסבא לפני 300 שנה משפיע אצל הנכדים. הם מבקשים נחלה בארץ ישראל, חשש שמא יהיה גזל. לימדנו הכתוב עד כמה זהירות היה בשבט ראובן. יוצא שכל פעולה שיש לנו אצל ראש השבט מחלחלת אצל הבנים, וזה מהווה אצלהם חלק בלתי נפרד מהמידה שלהם. רבותיי, בואו נראה שבט נוסף. אצל יהודה, שואל את המחילתא בפרשת בשלח, שאלו הזקנים את רבי טרפון, למה זכה יהודה למלכות? כך שאלו אותו, מופיע במחילתא, פרשת בשלח, פרשה ה'. אמר להם רבי טרפון, בזכות מה זכה יהודה למלכות? אמר להם, בבקשה תגידו אתם. אמרו לו, בזכות שאמר, מה בצע כי נהרוג את אחינו וכיסינו את דמו. אמר להם, זאת הסיבה, דיה להצלה שתכפר על המכירה. דבר נוסף אמרו לו, בזכר שאמר, ויקר יהודה ויאמר צדקה ממני. הוא לקח את החותמת והפתילים של תמר ואומר, נכון, צדקה ממני. אמר להם, זו לא סיבה שהוא נהיה מלך. דיה להודעה שתכפר על עצם המעשה. בא השלישי ואמר, בגלל שקיבל על עצמו ערבות על בנימין.
שאמר ישב נא עבדך תחת הנר. אמר להם רבי טרפון, מה הגדולה? כל ערב צריך לשלם. אם הוא לקח ערבות, אז הוא צריך לשבת. אמרו לו רבנו, תגיד אתה, ניסינו את כל האפשרויות, תגיד אתה את האפשרות. באיזה זכות זכה למלכות? אמר להם, כשעמדו שבטים על הים, זה אומר איני יורד, וזה אומר, זה אומר אני יורד, וזה אומר אני יורד. מתוך שהיו שבטים נוטלים עיצה אלו מאלו, קפץ נחשון בין המנדב, ושבטו אחריו לתוך גלי הים. לפיכך זכה למלכות שנאמר, בצאת ישראל ממצרים, בית יעקב מעם לוהז. הייתה יהודה לקודשו, לקח ישראל ממשלותיו. אמר הקדוש ברוך הוא, מי שקידש מי על הים, יבוא וימשול על ישראל. והודו לו הזקנים לרבי טרפון. דברי המדרש במחילתא. בא הגאון רבי חיים שמואלביץ בספר השיחות שלו, כמדומני פרשת ויקרא שנת תשל"א. הוא אומר, רבותיי, בוא תראו מה זה המידה של מלכות של יהודה. את כל הסיבות שהביאו החכמים ודחה אותם רבי טרפון, בכל סיבה יש את הרעיון של המלכות. מלך נקרא מי שלוקח אחריות, הוא נקרא מלך. זה נקרא מלך. הראשון אמר, ממה שאמר יהודה, מבצע כי נהרוג את אחינו וכיסינו את דמו, בוא נמכור אותו לישמעאלים. אומר רב חיים שמואלביץ, כאן מונחת תכונת האחריות של יהודה. אמר יהודה, רבותיי, אתם רוצים להרוג אותו? תעמדו בפנים שלכם מול יעקב אבינו ותגיד, כך פסקנו וזאת ההלכה. אם אתם אומרים לא לגלות מבצע כי כיסינו את דמו, סימן שאתם לא מסוגלים לעמוד מול יעקב אבינו. אם אתם לא מסוגלים לעמוד מול יעקב אבינו ולהגיד, אנחנו הרגנו אותו, אל תהרגו אותו, אז תמכרו אותו לישמעאלים. זה אחריות. השני אומר, הסיבה, הוא לקח אחריות על מעשה תמר. מה זאת אומרת אחריות על מעשה תמר? יושבים בדין, יעקב אבינו, יצחק אבינו, יהודה, הולכים לדון את תמר. תמר אומרת, הקרנה, למי החותמת והפתילים? רבותיי, יהודה יכל להגיד, אנחנו נבדוק, תלכי הביתה. ולהמשיך, אף אחד לא ידע מהסיפור הזה, להשאיר אותה חיה, לקחת את החותמת הפתילים, אף אחד לא יודע מזה. בא יהודה ואומר בפני אבא שלו, צדקה ממני, הוא לוקח אחריות. אם אתה לוקח אחריות, אתה מלך. רבותיי, מפני מה נדחה שאול מן המלוכה? למה הוא נדחה מן המלוכה? שאול באחת ועלתה לו, אומרים חז"ל, למה? הוא חוזר בחזרה ואומר לשמואל, הקימותי את דבר השם. שואל אותו שמואל, ומה כל הצון הזה באוזניי? מה זה הכל הזה? הוא אומר, חמל העם על הצון, זה לא אני העם. אם אתה לא לוקח אחריות ואתה לא אומר, טעיתי, מה אמר דוד המלך? הוא בא אליי עם המשל של כבשת הרש. בא, הוא אומר, חטאתי על המקום, טעיתי. בא שאול ואומר, אני בסדר, העם. אם אתה לא לוקח אחריות, מלך אתה לא יכול להיות. בא כאן יהודה ואומר, צדקה ממני, אני לוקח אחריות. הסיבה הנוספת, יהודה לוקח ערבות על בנימין, אומר הזקן השלישי. הוא לוקח ערבות, היחיד שהיה מוכן לקחת ערבות על בנימין. מי זה יהודה? אם אתה לוקח אחריות, אתה יכול להיות מלך. אומר לנו רבי טרפון, אני אגיד לך את הדעה שלי. הקדוש ברוך הוא לא אמר לאף אחד לקפוץ למים. אם הקדוש ברוך הוא היה אומר לקפוץ למים, כולם היו קופצים. הקדוש ברוך הוא לא אמר, הקדוש ברוך הוא אמר להיכנס למים. היו מדיינים אלה עם אלה. הוא בתור תחושה של אחריות על כלל ישראל, הוא קפץ למים. אם יש לך תחושה של אחריות, אתה תהיה מלך. מלך חייב להיות עם אחריות. אם יהודה יש לו תחושה של אחריות, אז זה מחלחל לכל הדורות כולם. אז נחשון בן עמינדב קופץ למים, ובועז לוקח אחריות לטפל ברות המואביה, כי גם הוא שייך למשפחת המלכות. מלך זה אחריות, יש להם תכונה של אחריות. אם בראש השבט יש תכונה של אחריות, זה מחלחל לכל השבט. רבותיי, אם אלה הדברים בסייעתא דשמיא, בוא נלמד מדרש. המדרש הזה מופיע בפרשת וזאת הברכה, מדרש מפורסם מאוד. השם מסיני בא וזרח מסיר לעמו, הופיע מהר פרן ועתה מרבות קודש ממינו אשדת לעמו. אומרים חז"ל במדרש על קוד שמעוני, בשעה שהקדוש ברוך הוא הולך לתת תורה לעם ישראל, הוא מסתובב אצל כל אומות העולם ושואל אותם, רוצים לקבל את התורה? שואלים אדום, מה כתיב בה? אומר להם, לא תרצח. אומר, לא, לא תרצח. זה העבודה שלנו, איך לא תרצח? העבודה שלנו, כל עצמן של אלו רוצחים, שאמר להם אביהם, והידיים ידי עשיו יפתחו אביו על חרבך תחיה, זה העבודה שלנו.
הוא בא לבני עמון ומר, רוצים לקבל את התורה, מה כתיב בה? אומר להם, לא תינף. איך לא תינף? כל עצמנו נוצרנו מהזנות, שנאמר ותרנה שתי בנות לוט מאביהם. הלך לבני ישמעאל ואמר להם, רוצים לקבל את התורה? שאלו מה כתיב בה? אמר להם, לא תגנוב. הם לא יכולים. אבא שלנו, כל המהות שלו זה גנב, שנאמר כמו שכתוב, והוא יהיה פרא אדם. ומילא זה העבודה שלו. רבותיי, מילא הדברים. אני רוצה לשאול שאלה. בגלל שהסבא עשיו היה רוצח, אז כל הילדים שלו צריכים להיות רוצחים? כל הילדים שלו, אתה מדבר איתי, כבר מאות שנים חלפו מאז שעשיו לא נמצא כאן. מאז עשיו לא נמצא. זה חייב להיות שכל הנכדים שלו רוצחים? בגלל שהמון ומואב התחיל עם ניאוף, אז לכן כל הילדים שלו חייבים להיות נואפים? בגלל שהסבא ישמעאל היה פרא אדם, לכן כולם גנבים? אמרו אומות העולם, רבותיי, אם זה נמצא אצל הסבא, זה עובר בגנים לכל האומות כולם. זה הגן שלנו. הגן שלנו זה רוצחים, והגן שלהם זה נואפים, והגן שלהם זה גנבים. זה עובר בגנים. זה הכל בגלל שהם לא קיבלו תורה. אם הם היו מקבלים תורה, אומרים חז"ל, המאור שבתורה היה מחזירה למוטב. הם אמרו, לא רוצים לקבל את התורה. לא רוצים, אז הגן יהיה כזה. רבותיי, אם אלה פני הדברים, בסייעתא דשמיא, נוכל להבין דבר נפלא ביותר. מה אתה שואל אותי למה הוא ברא? הוא לא ברא אותם כדי לרצוח. הוא לא ברא. הם רוצחים במהות שלהם, כי הסבא שלהם רוצח. הסבא שלהם, התכונה שלהם זה תכונה של רציחה. אה? זה גזע שלהם, כן? כן? זה גזע שלהם, ודאי. רבותיי, בואו נתבונן. תראו עד כמה הדבר הזה מופלא. כשאברהם אבינו שולח את אליעזר למצוא שידוך ליצחק בנו, אומר לו, לא תיקח אישה לבני מבנות הכנעני אשר אנוכי יושב בקרבו. איפה תלך? אל ארצי ואל מולדתי תלך, תלך לארצי ולמולדתי. רבותיי, אברהם אבינו אומר, אני לא מוכן שתיקח מהאזור הזה. למה? אלה שגרים פה הכנענים מושחתים במידות. הם קמצנים, הם גנבים, כל מה שאתה רוצה. שם הוא אומר, בבית של ההורים שלי, הם עובדי עבודה זרה. אל ארצי ומולדתי תלך, אלה מהם תיקח עובדי עבודה זרה. רבותיי, אני רוצה לשאול, יש לכם הצעה של שידוך, של גרי צדק. אחד היה כומר, ארכיבישוף ברומא, ואחד היה גנב. מה תעדיפו? מה? מה? לא גנב. לא גנב. למה לא גנב? לא, מדבר על גר צדק. גר צדק אחד התגייר. אחד הוא גנב, היה במקור הקודם. גנב, ואחד ארכיבישוף. זה סימן שהבן אדם שלמד. מה, ארכיבישוף למד? כן, למד משהו. בשיעור הקודם אחד אומר, אני לוקח גנב, הוא אומר. שאלת עולם, הוא אומר, שם יש כסף, הוא אומר. אז אחד אמר לו, שמע, לארכיבישוף יש יותר. טוב, אני לא נכנס לשאלה, אבל זה מה שכתוב. אומר אברהם אבינו, אני לא רוצה שתיקח מבנות התושבים האלה, בנות הכנעני. אני מכיר אותם, המידות שלהם מושחתות. שם אני רוצה, אל ארצי ולדתי, שם עובדי עבודה זרה. למה, אומר הרמב"ן, אומר הכלי יקר, קדם לו הר"ן בדרושים. אתה יודע למה? כי המידות, אומר אברהם אבינו, עוברים בירושה. ואם האבא היה גנב, אז זה עובר לילדים. אם האבא קמצן, זה עובר לילדים, זה תורשתי. השקפה, עבודה זרה, זה לא עובר בתורשה. זה לא עובר, אתה רוצה ראייה? אני ראייה, אומר אברהם אבינו. אבא שלי יצרן פסלים, ואני עובד השם. אז אתה רואה שדבר שקשור לשכל, אפשר לשנות אותו. אומר הכלי יקר, נקרא את הדברים. טבע האבות תמשך לבנים, זה העבירות הבאות מן החומר. אכילה, זימה, קמצנות, קנאה. אבל השקפה, עבודה זרה, זה דבר שבא מהשכל. ואינו מתפשט מאבות לבנים. כי ג' שותפים באדם, אביו ואמו והקדוש ברוך הוא. והחומר מגיע מההורים, אבל אמונה זה השכל, והשכל לא עובר מאבות לבנים. הראיה, מגיע אליעזר עבד אברהם לבית של לבן, הוא אומר, ואנוכי פיניתי הבית ומקום לגמלים. ממה הוא פינה את הבית, אומר רש"י?
מעבודה זרה. רבותיי, יש לך עבודה זרה? אתה זורק אותה מהבית כי הגיע אורח? התשובה היא כן. כי כל העבודה זרה שאני עובד אותו בשביל מה? כדי שיהיה לי כסף. אם בא כסף, שילך עבודה זרה לחיים טובים או שלום. הרי כל מה שאני עובד אותו כדי שיביא כסף, אם בא כסף בעצמו, מה אני צריך אותו? שאלתי את עצמי כל השנים, מאיפה אברהם אבינו ידע את הכלל הזה? מאיפה הוא ידע? אברהם אבינו לא שואלים שאלות, אברהם אבינו ידע הכל. אבל מצאתי תשובה נפלאה בספר מקדש מרדכי, אומר תשובה נפלאה. אברהם אבינו הסתכל מה הקדוש ברוך הוא עשה. כשדור המבול השחית כל בשר את דרכו על הארץ, מה היה שם? זימה וגזל. מה עשה הקדוש ברוך הוא? חיסל אותם, לא השאיר מהם זכר. בדור הפלגה, אומר הספר מקדש מרדכי, כולם רצו למרוד בקדוש ברוך הוא. הקימו מגדל עד השמיים. הקדוש ברוך הוא לא הרג אותם, מה הוא עשה? פיזר אותם. למה? אמר אברהם אבינו, אני מסתכל מה עשה הקדוש ברוך הוא. אם המידות הן מידות מושחתות של גזל ועריות, אין להם תקנה. הציע הקדוש ברוך הוא לנוח, תגיד להם שאני אתן להם תורה ויוכלו לתקן את עצמם. אמרו לה הקדוש ברוך הוא, לא רוצים תורה. אומר המדרש פרשת משפטים, פרשה למד, ויאמרו לה, כל סור ממנו ודעת רכך לא חפצנו. לא רוצים תורה. היה לכם תורה, מאור שבתורה יחזיר אתכם למותם. לא רוצים תורה, אין לכם תקנה. דור הפלגה, כולם מורדים בקדוש ברוך הוא, יש להם תקנה, מפזרים אותם ונגמר העניין. ללמדך שלעבודה זרה יש תקנה, למידות מושחתות אין תקנה. רבותיי, אם אלה הדברים, בסייעתא דשמיא, נוכל להבין דבר נפלא ביותר. כולנו יודעים, הזכרנו את זה כבר לא אחת, ונחזור על זה, כי הדבר הוא מאוד מאוד יסודי. בשעה שהמשנה באבות אומרת, אומרת המשנה באבות פרק ה', קראנו אותה בשבת שעברה. 10 דורות מאדם ועד נוח, 10 דורות מנוח ועד אברהם. 10 ניסיונות נתנסה אברהם אבינו ועמד בכולם. שואל רבי חיים מוולוז'ין, בביורו לאבות רוח חיים, תימה, למה במשנה הראשונה כתוב 10 דורות מנוח ועד אברהם, ובמשנה הבאה כתוב 10 ניסיונות נתנסה אברהם אבינו? פתאום הוא מקבל את התואר אבינו, מה קרה? הוא עלה בדרגה? אומר הרוח חיים, אתה יודע מתי הוא נקרא אברהם אבינו אחרי שהוא נתנסה ב10 ניסיונות? ברגע שהוא התנסה ב10 ניסיונות ועמד בניסיון של העקידה, הוא נתן כוח ביד אברהם אבינו. הוא נתן כוח ביד כל הילדים של אברהם אבינו, לעמוד בכל הניסיונות כולם. הניסיון הראשון זה הניסיון של לך לך, אומר רבי חיים מוולוז'ין. אנשים עוזבים את הבית ועולים לארץ ישראל, זה מהניסיון שעבר אברהם אבינו בלך לך. הניסיון של העקידה נתן כוח ביד כל אמא יהודיה להקריב את הבן שלה לקדוש ברוך הוא. רבותיי, שבוע הבא, 17 בתמוז, כבר הזכרנו את זה כבר פה פעם. ידוע לכולם הסיפור עם חנה ושבעת בניה, הגמרא בגיטין ונזיין. הרב שך תמיד היה מצטט את זה ואומר שאמרה חנה לילד הקטן שלה, לך אצל אברהם אבינו ואמור לו, אתה אקדת מזבח אחד ואני אקדתי 7. שאל הרב שך, מה זה 7-1 לטובת חנה? מה זה אתה אקדת 1 אני 7? אמרה חנה, תגידו לאברהם, בזה שאתה אקדת 1 נתת לי כוח להקריב 7 ילדים. רבותיי, זה כתוב בגמורה. במדרש כתוב, אומר המדרש, בשעה שהלכה חנה, הילד שלה היה בן 30 חודש, בן 2.5 שנים. אמר הקיסר, דברי איתה, תעשי טובה, דברי איתו, אני אזרוק מטבע, הוא יתכופף, יזרוק טבעת. כתוב במדרש, היא הכנסה איתו לחדר והניקה אותו. הילד היה בן 30 חודש, הניקה את הילד, הניקה אותו ואמרה לו, אוי ואבוי לך אם תרים טבעת. לשעה קלה אתה ליד האחים שלך, ליד כיסא הכבוד, לך. כתוב בזוהר הקדוש, כתוב, ששחל רביעי, כך כותב הסוהר בראשית, 7 היכלות ישנם. ההיכל הרביעי, כותב הזוהר, הוא ההיכל של האנשים שנהרגו על קידוש השם על ידי גויים. אותם 3 בחורים שרק השבוע קמו מהשיבה, נמצאים בהיכל הרביעי, ההיכל של רבי עקיבא וחברוב. שם הם נמצאים, האנשים הקדושים האלה. אומרים לנו חז"ל, הלכה והניקה אותו. שמעתי מהרב גלית כי שאל, בשביל מה היא מניקה אותו? בעוד 15 דקות הוא לא פה, בשביל מה להניק אותו?
היא משקיעה עכשיו אנרגיה במישהו שעוד רבע שעה לא פה. אמר רב גלינסקי, היא הסתכלה על הילדים שלה כקורבנות. קורבנות צריכים לפתם אותם לפני שמקריבים אותם. הקדוש ברוך הוא קח עוד 200 גרם של חלב ממני. זה המבט של אמא יהודיה. אברום הובינו לפני הקדה. בעקדת יצחק נתן כוח לנו לעמוד בכל הניסיונות. אומר רבי חיים מוולוז'ין, לכן הוא נקרא בשם אברהם אבינו. כשהוא נתן לנו את הכוחות להתמודד, הפכנו להיות הבנים שלו. נתן לנו את כל הכוחות להתמודד עם הניסיון הזה. עם אלה הדברים בסייעתא דשמיא, נוכל להבין דבר נפלא ביותר. בילקו שימוי נתחילת פרשת במדבור. מופיע במדרש, בשעה שהקדוש ברוך הוא נתן תורה לעם ישראל, באו אומות העולם ושאלו את הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, מה נשתנו ישראל יותר מכל אומה ולשון? למה עם ישראל קיבלו תורה ועם ישראל ואומות העולם לא קיבלו תורה? הפלא המופלא, התשובה של הקדוש ברוך הוא. אומר להם הקדוש ברוך הוא, הביאו לפוני ספר יוחסין שלכם. תביאו ספר יוחסין שלכם, שנאמר, והתיילדו על משפחותם לבית אבותם. רבותיי, שואל החתם סופר, ספר יוחסין? ממתי צריך בשביל ללמוד תורה ספר יוחסין? גמרא במסכת אוריות דף י' ג' אומרת הגמרא, ממזר תלמיד חכם קודם לכהן גדול עם הארץ. אין לך פסול גזע יחס יותר מאשר ממזר, ואין לך גזע ייחוס יותר מכהן גדול. ממזר תלמיד חכם קודם לכהן גדול עם הארץ. לכו תביאו ספר יוחסין שלכם. בשביל מה אתה צריך ספר יוחסין? ממזר תלמיד חכם יותר קשוב מכהן גדול עם הארץ. בא הרב יחיאל מיכל משקוד ואומר תשובה נפלאה ביותר, כתוב בספר בית יצחק בשמו, לא זאת השאלה של הגויים ולא זאת התשובה של הקדוש ברוך הוא. אומות העולם שואלים שאלה אחת, ריבונו של עולם תסביר לנו. 70 אומות מקבלים תורה, אף אחד לא שואל מה כתוב. כל אחד שואל מה כתוב. עשיו שואל מה כתוב, אומר לו לא תרצח. עמון אומר שואל מה כתוב, אומר לו לא תנאף. ישמעאל שואל מה כתוב, אומר לו לא תגנוב. 70 אומות, כל אחד שואל מה כתוב. באים לעם ישראל, אף אחד לא שואל מה כתוב. נעשה ונשמע. שואלים אומות העולם, ריבונו של עולם תסביר לנו, מה נשתנו ישראל יותר מכל אומה ולשון? למה הם אומרים נעשה ונשמע? ו70 אומות שואלים מה כתיב בה. אמר להם הקדוש ברוך הוא, הביאו ספר יוחסין שלכם. רבותיי, אתם לא יכולים לייצר את זה. הכל נובע מאברהם אבינו, הוא היצרן הראשון של נעשה ונשמע. היות ואברהם אמר נעשה ונשמע, הוא נתן כוח לבנים שלו לומר נעשה ונשמע. איפה אברהם אמר נעשה ונשמע? בעקדת יצחק, שהקדוש ברוך הוא אומר לאברהם אבינו, קח נא את בנך את חיתך אשר אהבת את יצחק, אומרת הגמרא, יכל אברהם לשאול, ריבונו של עולם, אמש אמרת לי כי ביצחק יקרא לך זרה, עכשיו אתה אומר לי עלה או לעולה? אברהם לא שואל שאלות. לא שואל מה כתיב בה. נעשה ונשמע. אז אברהם אבינו בהר המוריה היא הפעם הראשונה שנשמע את הקול של נעשה ונשמע. אברהם אבינו בלך לך אמר נעשה ונשמע. אז הקול הזה של נעשה ונשמע נאמר איפה? בהר המוריה. אומר הקדוש ברוך הוא, אתם שואלים איך עם ישראל אמר נעשה ונשמע? הביאו ספר יוחסין שלכם. תביאו את אברהם אבינו, משם זה בא, ספר יוחסין. יש לכם חיבור לאברהם אבינו? יש לכם, נעשה ונשמע. הם לא שאלו שאלות 50 יום אחרי שעבדו עבודה זרה. לפני 50 יום כתוב משכו, קחו לכם. ופתאום פה אומרים נעשה ונשמע, מאיפה זה? כל זה מגיע מאיפה? מאברהם אבינו. רבותיי, הם אלה הדברים, אה? ונכון, אבל הם לא התחברו אליו. הם לא התחברו אליו. ברוך אתה אדינו אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. הוא אבא לא של כל האומות. הוא אבא רק של עשיו ושל ישמעאל. אם אלה הדברים, רבותיי, בסייעתא דשמיא נוכל להבין טוב מאוד. אומר המדרש, מה עשה הקדוש ברוך הוא? מדרש שוחר טוב בתהילים ס"ח, לקח הקדוש ברוך הוא את הר המוריה ושם אותו על הר סיני. כחלה הנתלשת מן העיסה, לשון המדרש. על זה נאמר יסודתו בהררי קודש. כשהקדוש ברוך הוא יסד את עם ישראל בקבלת התורה,
הוא חיבר שתי הרים, יסודתו בהררי קודש, הר המוריה ביחד עם הר סיני. למה הוא עשה את זה? כדי שעם ישראל יבוא להר סיני, יוכלו להגיד נעשה ונשמע. איך התחיל מעמד הר סיני? בכל שופר. מאיפה נלקח השופר הזה? השופר נלקח מהעיל שנאחד בסבך בקרנר. לקח הקדוש ברוך הוא את הקרן הזאת ואת הקבה, כדי לעזור לעם ישראל לומר נעשה ונשמע, ולא לשאול מה כתיב בה. כי אם עם ישראל השואל מה כתיב בה, לא היה להם תקנה. בא הרב יהושע אלר, והרדל במדרש בעצמו גם אומר כן הדברים האלה. אומר הרדל, וכך מופיע בספר חוסן יהושע של הרב יהושע אלר. ישנו מדרש, המדרש הזה מופיע בפתיחה לאיכה. אומר המדרש, אחד מחכמי אתונה שמע שיש בירושלים ילדים חכמים מאוד. הירושלמים יש להם ילדים חכמים מאוד. זה עד היום דרך אגב. הירושלמים חכמים מאוד. בקיצור, הוא עלה לירושלים, נסע מאתונה, קנה כרטיס, הפליג בספינה, הגיע ליפו, עלה לירושלים. אומר המדרש שהוא פוגש את הירושלמי הראשון, מוציא לו שתי חפיסות גבינה, ואומר לו, ילד, אומרים שאתם הירושלמים פיקחים. פיקחים. יש לי פה שתי חפיסות גבינה. אחת נחלבה מאש שחורה, והשנייה מאש לבנה. בוא נראה אותך יודע איזה גבינה מאיזה עז. ירושלמי האמיתי אומר לו, תן את הגבינות, אני אחזור אליך, ולא היה חוזר. אבל נעזוב את זה. ככה, פעם מישהו אמר לי, אתה רוצה לדעת למי מעשן או לא? אומר, אל תשאל אותו, יש לך סיגריה. אם תשאל אותו, יש לך סיגריה, הוא יגיד לך, אין לי. תגיד לו, יש לך גפרורים? הוא יגיד לך, כן. אם אומר לך, גפרורים, תדע שיש גם סיגריות. זה כלל. תמיד תשאל, יש לך גפרורים, תגיד סיגריה, הוא לא ייתן לך. בקיצור, הולך הילד הירושלמי, אומר לה, הוא מאתונה, חכה רגע, נכנס הביתה, חוזר עם שתי ביצים. ואומר לו, תשמע, אחת הטילה תרנגולת שחורה, ואחת תרנגולת לבנה. אם אתה תדע איזה ביצה מאיזה תרנגולת, אני אגיד לך איזה גבינה מאיזה עז. אומר ההוא מאתונה, שמע, חכמים הילדים האלה. חכמים, הולך מיד, תשובה, פתח מיד עסק, ביצים, חצי חנות יש לו כבר. רבותיי, מה זה, מה הסיפור הזה? זה מדרש חז"ל שמופיע בפתיחה לאיכה. מה כתוב כאן? אומר הגאון רב יהושע אלר, וכך כותב הרד"ל שם במדרש. הגוי בא ושאל את הילד שאלה, ילד, תסביר לי מה נשתנו ישראל יותר מכל אומה ולשון. למה אותם הקדוש ברוך הוא בחר, הם מסוגלים להגיד נעשה ונשמע. אומות העולם לא שאומרים נעשה ונשמע, שואלים, מה כתיב בה? למה הקדוש ברוך הוא לא בחר בהם? אמר לו הילד, אתונה, תשמע, מהגבינה אני לא יכול לענות לך תשובות. מביצים אני יכול לענות לך תשובות. מה יש בביצים? אמר לו, ביצה, אם תדגור עליה, אתה תדע איזה צבע אפרוח יוצא החוצה. אם התרנגולת הייתה שחורה, אז האפרוח יהיה שחור. אם התרנגולת הייתה לבנה, אז אמילא הביצה, האפרוח יצא לבן. מהגבינה אני לא יכול לענות לך בחיים, מי זה מה. אבל בביצה אני יכול לומר לך. מה כתוב כאן? אומר הרב יהושע אלר דבר נפלא ביותר. אומות העולם שואלים, וזה האיש מאתונה שאל, מאיפה יש את היכולת עם ישראל להגיד נעשה ונשמע? אומר לו הילד הירושלמי, אתה יודע מאיפה זה? זה נובע מהביצה. זה בא מאברהם אבינו שאמר נעשה ונשמע. אברהם אבינו שאמר נעשה ונשמע, הוא הפך אותנו להיות תרנגולת לבנה. הוא נתן לנו את הכוח להתמודד עם הניסיון הזה. ברגע שהוא עמד בניסיון הזה ואמר נעשה ונשמע בעקידה, נתן לנו את הכוח להתמודד בניסיון הזה שנעשה ונשמע במעמד הר סיני. עם אלה הדברים בסייעתא דשמיא נוכל להבין מכאן יסוד נפלא ביותר. בפרשת השבוע שנקרא בעזרת השם בשבת זו, יש את מצוות קורבן התמיד. את הכבש האחד תעשה בבוקר ואת הכבש השני תעשה בין ארבעים. אומרים חז"ל, מופיע בויקרא רבה, פרשה ב', אות י', בשעה שעקד אברהם אבינו את יצחק בנו, התקין הקדוש ברוך הוא שתי כבשים, אחד של שחרית
ואחד של ערבית. וכל כך למה? בשעה שיהיו ישראל מקריבים תמיד על גבי המזבח וקוראים את המקרא הזה צפונה לפני השם, זוכר הקדוש ברוך הוא הקדש יצחוק. רבותה, אתם יודעים מתי קיבלנו את קורבן התמיד שנמצא בפרשת השבוע? מגלים לנו חז"ל במדרש, קיבלנו את זה במעמד בעקידת יצחק. בעקידת יצחק, כשאברהם אבינו לקח את העיל ועקד את העיל תחת יצחק בנו, בשעה שיצחק אבינו קשר את אברהם על גבי המזבח, אמר הקדוש ברוך הוא לאברהם אבינו, אני אתן לך מתנה, תמיד של שחר ותמיד של בן 40. זה מתנה שקיבלנו אותה כדי שהקדוש ברוך הוא יזכור כל הזמן את העניין של הקדש יצחוק. רבותיי, אלה הדברים בסייעתא דשמיא, נוכל להבין פסוק אחד בפרשה. אומרת התורה, עולה תמיד העשויה בהר סיני, קוראים כולם, עולה תמיד העשויה בהר סיני. איזה עולה תמיד היה לך בדיוק בהר סיני? בהר סיני היה עולה תמיד. הרבה תשובות בדבר, אנחנו רוצים רק לענות תשובה אחת. עולה תמיד העשויה בהר סיני. אם עולת התמיד הזאת, הכוונה לעקדת יצחוק, שבשעה שעקד יצחק אבינו את עקד אברהם אבינו את יצחק בנו על המזבח, ניתן לנו קורבן התמיד. אומרים לנו חז"ל, הקדוש ברוך הוא לקח את הר המוריה ושם אותו על הר סיני כדי שנוכל להגיד נעשה ונשמע. הקדוש ברוך הוא תקע בשופר שנלקח מעיל של יצחק אבינו כדי שנוכל לומר נעשה ונשמע. יוצא שמעשה עקדת יצחק נתן לנו את הכוח לומר נעשה ונשמע. כי אם אנחנו לא היינו אומרים נעשה ונשמע, אלא שואלים כמו אומות העולם, מכתיב בה, לא היינו מקבלים את התורה. ואז אין הבדל בין הביצה השחורה לביצה הלבנה, אין שום הבדל. באותו רגע שעם ישראל אמר נעשה ונשמע, זה כתוצאה מהקרן של העיל. הוא אמר נעשה ונשמע כתוצאה מהר המוריה. הוא אמר נעשה ונשמע כתוצאה מעקידת יצחק. שם מונח הגן של הביצה. שם מונח הגן של אברהם אבינו, שמסר את הנפש שלו ונתנו את הכוח להתמודד עם זה. באה התורה ואומרת, עולה תמיד, העולה הזאת שיקריב אברהם אבינו בעקידת יצחק, העשויה בהר סיני, היא העולה הזאת שמזכירה, נותנה לנו את הכוח להגיד בהר סיני נעשה ונשמע. אם ככה למדנו בפרשייה הזאת, שכל דבר שנעשה אצל שבט מסוים, זה מחלחל לכל השבטים. באותו רגע שיש חמידה אצל שבט ראובן, נזהר מן הגזל, זה מחלחל לשבטים. יהודה לוקח אחריות, כל השבט שלו מקבלים אחריות. ברגע שעושה מעשה פנחס בן אלעזר בן אהרון הכהן, מיד שואלים חז"ל, מאיפה זה נובע? מה המקור של זה? המקור שזה נובע מבן פוטי שפיתם עגלים לעבודה זרה, הוא המעשה הזה יונק מאהרון הכהן. אומרת התורה, פנחס בן אלעזר בן אהרון הכהן, המידה הזאת של הריגה זמרי בן סלו, זו מידה טהורה שבאה מאהרון הכהן, שהיה אוהב שלום, אבל כשצריך, אומר הכתב סופר, הוא גם רודף שלום. הוא יודע לעשות את המעשה עד הסוף. מכאן למדנו יסוד, רבותיי. באותו רגע שאדם יש לו מידות טובות, אמר לנו אברהם אבינו, מידות עוברות בירושה לילדים, כי זה בא מהכוח החומרי, אומר רק ליוקו. אם להורים יש מידות רעות, זה אוכלכה לילדים. עבודה שרה, אומר אברהם אבינו, ניתן לשנות את זה. זה דבר שניתן לשינוי. כשאנחנו נמצאים בימים האלה, שעם ישראל נמצא ספון בחדריו, מי שנמצא ספון בחדריו, מי שלא רואה את הניסים הגדולים שהקדוש ברוך הוא עשה עמנו, רבותיי, להתבונן, רק להתבונן, עיוור, רק עיוור שהולך עם מקל נחייה, לא רואה את הניסים האלה. רבותיי, טילים עפים מעל הראש, אנשים עומדים, מצטלמים, לוקחים תמונות. במצב כזה אנשים צריכים לשבת בקלטים, לא לצאת החוצה. כמה ניסים, רבותיי, כמה שטחים פתוחים יש בארץ ישראל. נפל בשטח פתוח, נפל בשטח פתוח, נפל בשטח פתוח, נפל בשטח פתוח. איך אמר מישהו, בבני ברק זה אף פעם לא ייפול, כי אין פה שטחים פתוחים. אין פה לאיפה ליפול, אומר. שהוא הכל פה תפוס, אין פה איפה ליפול בכלל. רבותיי, זה ניסים על גבי ניסים, אנחנו לא רואים. על ניסיך שבכל יום עמנו, על ניסיך שבכל ערב, הבוקר וצהריים, רואים את זה מול העיניים שלנו. להודות לקדוש ברוך הוא, לשיר ולהלל, על השבח את הקדוש ברוך הוא, על חסדיו הגדולים.
יזכנו הקדוש ברוך הוא שנעבוד על המידות שלנו, ונזכה מתוקנים במידות, ונזכה בקרוב ממש לגאולה השלמה במהרה בימינו, אמן ואמן.